שם הסיפור, הזמן הטוב ביותר, מסופר על ידי לואיס בוקסר מפילדלפי ארצות הברית. על אף שעברו שנים רבות מאז, אני עדיין מסמיק, כאשר אני נזכר בחוצפה שהייתה לי, או לשישה מחבריי כלפי רבי יוסף יצחק שניאורסון, הרבי מלובביץ' דאז, וכיצד הוא בעדינות שינה אותנו. היה זה בזמנים הטובים ביותר בשנת 1929. לא היה לנו מושג במה שעומד להתרחש בנפילת הבורסה והתמוטטות כלכלת ארצות הברית באותה שנה. בימים ההם הופיעו מספר מאמרים בעיתונים יהודיים שונים בפילדלפיה אודות הרב שניאורסון, הרבי מלובביץ', שבא לבקר בפילדלפיה. הוא התאכסן בבית ברחוב ה-33 בעזרתה האדיבה של גברת פאגן מילר, אישה ידועה בזכות מעשי החסד הרבים שלה, אשר העמידה את הבית כולו לרשות הרבי. העיתונים הללו ציטטו את הרבי באריכות גדולה ועם פרטים רבים. חבריי ואני קראנו את המאמרים הללו ותהינו בינינו, האם הרבי בעצם מתכוון להחליף את אלוקים? דיברנו על כך עם איש חשוב בבית הכנסת שלנו, והוא הציע שנבקר אצל הרבי ונשאל מהי כוונתו. מאוחר במוצאי שבת נדחסנו כולנו לתוך מכונית ונסענו לכתובת ברחוב ה-33. מטרתנו הייתה להתעמת עם הרבי ולהראות לו שאנו חושבים שהוא מנסה לתפוס את מקומו של אלוקים. כשעלינו במדרגות הכניסה לבית, ראינו דרך החלון שהסלון מלא וגדוש ביהודים הממתינים לתורם להיכנס לחדרו של הרבי. צלצלנו בפעמון ואדם מכובד, בעל זקן, פתח את הדלת ושאל מה רצוננו. אחד מאיתנו ענה, אנחנו רוצים לדבר עם הרבי, יש לנו שאלה חשובה לשאול. האיש רשם בפנקס כל מה שאמרנו. הוא אמר, הרבי רוצה לדעת מה השאלה לפני שהוא יפגוש אתכם. רצינו לדעת כיצד הוא מצפה מאיתנו לשמור על דת מיושנת במדינה מודרנית. עליכם לחכות, הוא אמר. כפי שאתם רואים, יש קהל גדול שמחכה כאן, אנא היכנסו. הסברנו לו שאנו נחכה בחוץ, במרפסת, מכיוון שאין מקום עבור כולנו בחדר ההמתנה הצפוף. תוך דקות הוא חזר והודיע לנו שהרבי רוצה לקבל אותנו מיידית. הוא הוביל אותנו לתוך הבית, דרך החדר הגדוש, לקומה השנייה. התפלנו מדוע הרבי הסכים לקבל אותנו לפני כל האנשים שחיכו למטה והגיעו לפנינו. הרבי הקדוש עמד למעלה בעליית המדרגות. הוא היה גבוה, יפה, ועם עיניים בהירות ונוצצות. הוא חבש כובע פרווה גדול. הרבי הושיט את ידו לברכת שלום. התפלאתי כי לא חשבתי שיהודים חסידים מושיטים יד למבקרים. זה הרגע המאושר ביותר שחוויתי בפילדלפיה, הוא אמר כשהתחיל לסדר כיסאות סביב לשולחנו. ניסינו לעזור, אך הוא עמד על כך שיבצע את התפקיד לבדו. לאחר שהתיישבנו, הוא הביט בכל אחד ואחד במבט ארוך וממושך, ואז התחיל לדבר. אתם נראים לבחורים מאוד אינטליגנטים, ולכן עליי לדבר ברמה שלכם. אתם מתפלאים על האנשים הממתינים למטה שמחכים כאן לפניכם. הנה כמה מהבעיות אשר עבורם הם מבקשים עזרה. ביתו של איש אחד חולה מאוד. מה אני יכול לעשות? לא יותר ממה שהוא יכול לעשות אם הוא ייגש ויבקש מהקדוש ברוך. ויכולתי לבקש מהקדוש ברוך הוא רפואה שלמה עבור ביתו.
לאדם אחר יש משפט, רצונו שיתפלל עבורו שיזכה במשפט. אינני יודע מי הוא הצודק, אך ביכולתי להתפלל שהקדוש ברוך הוא יעשה צדק. יש אדם הרוצה לקנות עסק ומבקש ממני שיתפלל עבורו להשם שיצליח בעסקו. אבל בקשר אליכם, לא יכולתי לענות על השאלה שלכם, אין לי זכות להיות רב. ראשית כל, עליי לגלות סוד גדול שבטוחני שתשמרו ולא תגלו. ישנם 613 מצוות בתורה. בעוד הרבי מלובביץ' משתדל לשמור על כולן, אין ביכולתו לעשות זאת. ולכן, מה הוא עושה? זורק 613 מצוות? לא, הוא שומר כמה שרק ניתן. במילים ספורות אלו, הוא הסיר מקרבנו את הארס שהבאנו איתנו. הוא ביקש מאיתנו לנסות ולשמור כמה שיותר מצוות. לו נשמור כמה שביכולתנו, נעשה בדיוק אותו דבר כמו הרבי מלובביץ'. לאחר מכן הוא ביקש מאיתנו את שמותינו היהודים ואת שמות אמותינו. ביקשנו למסור את שמותינו הלועזיים ואת כתובותינו, אך הוא אמר שאין לו צורך בהם. כמה מהחבורה הכניסו את ידיהם לכיסים, אך הוא עצר אותם בתנועת יד ואמר שאין לו צורך בכסף. הוא רוצה מצוות. הוא שאל האם אנו מניחים תפילים מדי יום. כמה מאיתנו הודו שהפסיקו להניח תפילין. הוא אף הציע לתת להם תפילין כדי לקיים את המצווה. כל אחד מאיתנו יבטיח לנסות לקיים את הצעותיו. לבסוף הוא ברך כל אחד ואחד מאיתנו, לחץ את ידינו ועזבנו את חדרו. נשארנו על המרפסת בחוץ קרוב לשעתיים וניסינו להקל את הביקור. כל אחד הסכים להתפלל לפחות פעם ביום. אחד מאיתנו שהיה טכנאי שיניים הודיע שיפסיק לעבוד בשבת. מספר חודשים לאחר מכן הוא גם שכנע את מעבידו לעשות אותו הדבר. גבריאל לבנטל, שהיה נוכח באותו מעמד, התחבר לבית כנסת אחד ולימד אנשים רבים את מה ששמע מהרבי. איבדתי קשר עם כמה מהחבורה, אך בטוחני שעשרת הדקות שבילינו עם הרבי חיזקו את רוח היהדות אצל כולנו. המיתון ולאחר מכן מלחמת העולם השנייה לא נסחו בי תקוות גדולות שאי פעם אזכה לאור נוסף מהרבי הרייץ, אך מצאתי השראה מתמדת מחתנו הרבי הנוכחי לשמור כמה שיותר מתרייג המצוות שרק ביכולתי. סיפור הזה פורסם בשעתו בעיתון יהודי בשפה האנגלית.